אני מסכים איתך מגן שבאמת שבתהליכים שקורים ומתפתחים והם דינמיים, אנשים שנכנסים וקשה להם לחזור צעד אחורה ולהיות בנקודה שבן אדם חדש נמצא בה. היכולת שלהם לראות מה שקורה, לחזור ולהביט לאחור למקום שנמצאים הפעילים החדשים הוא מאוד קשה. וכל הזמן צריך למצוא את האנשים שכן יהיה להם את היכולת לתקשר עם האנשים החדשים, להסתכל על האנשים החדשים ולראות מה הצרכים שלהם ולחשוב בדיוק באיפה הם נמצאים ולראות גם את התמונה הכוללת הרחבה יותר בשביל לחזור ובאמת לתת להם את היד ולפתוח להם את הדלת, לראות להם בדיוק איפה הדלת שהם יכולים להיכנס דרכה לתוך הרשת החברתית הזאת. מה שאתה אומר זה נשמע לי ממש נכון, אבל אני לא חושבת שזה ברמה של לתת יד כאילו ולעזור להם לפתוח את הדלת, אלא פשוט להיות כמו הקונקשן, האנשים שמכירים את האנשים, שיש להם באמת, כמו שאתה אומר, את הסבלנות הזאת לפתוח את הדלת. זה לא, אני לא באה ואומרת, זה צריך להיות אנשים מסוימים שעושים את זה, אבל כן כאילו שתהיה מודעות לזה. ואנשים שמכירים את הסביבה, את הפעילים, את ההיכרות הזאת, ואנשים שיכולים להגיד לבן אדם חדש, תקשיב, הוא עושה ככה, זה עושה ככה, מה הרעיון שלך? יתאים לך כאילו לדבר עם ההוא, יתאים לך לדבר עם ההוא. חלק מהקושי זה שזה לא פעולה של בן אדם אחד. זה לא רק הפעולה של, אני קורא לו סינפטור, של הבן אדם שמחבר, אלא גם הפעולה של הבן אדם שמתחבר. באים אנשים עם כל מיני ציפיות, הם באים והם אומרים, אני רוצה להגיע לדפני, למה? כי הנושא שלי והרעיון שלי כל כך גדול, שרק אם דפני תאשר אותו, אז הוא יקרה. או כל מיני רעיונות כאלה, או לראש המעל, או כל מיני דברים כאלה. אז גם יש שאלה ותשומת לב לבן אדם שניגש לסינפטור, שרוצה להיכנס לפעילות, שהוא צריך סבלנות, הוא צריך לשאול, הוא צריך לבדוק, הוא צריך להקשיב, גם לו יש אחריות ביצירה, של התפקיד שלו בתוך הרשת, בתוך העשייה המשותפת הזאת. זה כדבר דוד צדדי, גם המערכת צריכה לקלוט וגם הבן אדם. אני חושב שאני אצייר פה את מה שנוצר. יש את החלק אחד שמדבר על איך הרשת נוצרה, מה מפעיל אותה, זה שילוב של הרבה שיתופי פעולה, המון פעילים, הרבה הזדמנויות וסגירת קצוות, אבל יש מצד שני את המקום הזה שהוא כן למשל נגיד תפקיד, כמו שנגיד שי מספר אותו, שאומר רגע, אני בעצם כן רוצה לעזור לקשר בין אנשים, זה פעולה יזומה לחלוטין, היא לא מקרית, וזה שתי צדדים שונים, שמצד אחד יש פה איזושהי התרחבות של מלא פעולות שקורות במקביל, וזה בעצם הרשת, אבל מצד שני יש את הפעילות בתוך הרשת. הפעילות בתוך הרשת היא אומרת שאני צריך להגיע להחלטה, אני צריך להגיע לתפקיד ואני צריך לפתור בעיה מסוימת. אני נותן אלטרנטיבה. אם אני לא נותן אלטרנטיבה, לא תהיה אלטרנטיבה. עכשיו, אם אני מבין שהאלטרנטיבה שאתה בעצם, למשל, לקחת לעצמך כדוגמה, זה אתה אומר, רגע, יש כמה צוותים, אני רוצה לעזור לחבר ביניהם. ואני חושב שיש עוד כמה אלטרנטיבות, למשל היום אני בהודעת שרשור מיילים, שמעתי אלטרנטיבות, גם השרשור מיילים היא אלטרנטיבה, של כמה אנשים אומרים, רגע, אינפורמציה לא עובדת כזה טוב, מעכשיו אנחנו מוצאים בעצם תוכנה שיוצרת שרשור מיילים בין פעילים, כדי שהמידע יכול לעבוד הרבה יותר טוב. גם היוזמה לפתח מייליסט הייתה מתוך רעיון שאנחנו צריכים לקשר בין אנשים. אמנם לא במובן הפיזי, אלא הטכני, לקשר אותם באמצעות מיילינג ליסט. בעצם אנחנו לקחנו את הכוח של הטכנולוגיה לצרכים שלנו. אנחנו באנו והבאנו אותם להמונים, אנחנו יצרנו מסגרת חדשה שתאפשר לאנשים להתחבר למסגרת של רשימה. ברשימה הזאת אנשים יוכלו להגיב ולקבל פידבק, לתת ולקבל בו זמנית. אז אתה כן מסכים שזה עוד אלטרנטיבה? זה עוד אלטרנטיבית של תקשורת, ואנחנו ראינו יתרונות של התקשורת הזאת דרך האינטרנט. כי האינטרנט מאפשרת למסה של אנשים לבוא ולתקשר ביניהם. משהו אולי לא יכול לקרות תוך כדי מפגש, שאם אנחנו נציב 100 אנשים בפנים אל פנים, אז יכול להיות שתקשורת לא תעבור. אבל אם אנחנו נציב 100 אנשים שיתכתבו במייל, אז יכול להיות שהתקשורת תעבוד.